שלום וברכה, ערב טוב. כהרגלנו כל שנה אנחנו עושים ליל הסדר. אזהרה טכנית מאוד חשובה. זה שאנחנו עכשיו עושים את הסדר לא פותר אותנו מהסדר בליל ט"ו בניסן. אנחנו נעסוק בעיקר בהיבטים הטכניים הנדרשים בשביל לעבור את הסדר כמו שצריך. אז יש כמה דברים מקדימים. ראשית כל, כמו שכתוב בתחילת כל מתכון, מתכון לאישה מרוקאית, הוראה ראשונה, קודם תירגעי. דבר, וזה לגבי הפסח, זה כולנו כאלה, אנחנו לא רגועים, במיוחד שאנחנו מקפידים על כל מיני הלכות, ולא תמיד רואים בבית את מה שאנחנו רוצים, ואז נראה לנו שצריך להטריף את הכל, ועושים בלגן וכו'. לכן כמה שיותר לברר לפני כן, ולהתקשר לרב שלך, בשביל זה יש טלפון, וגם אם הרב שלך לא זמין, וזה כבר ליל הסדר, להירגע. בסדר? סך הכל, זה לא קורבן פסח דאורייתא, אמנם אכילת מצה היא דאורייתא, אבל כל ההגדה דאורייתא, וכל השאר מדי רבנן. לא אמרתי שזה לא חשוב מדי רבנן, אבל אנחנו צריכים לדעת שהיום אנחנו לא במצב של אכילת קורבן פסח. דבר נוסף, הדבר החשוב ביותר לקראת ליל הסדר זה לישון, כלומר, לסכם עם ההורים או עם עורכי הסדר שאת כל ההכנות אנחנו מסיימים בשתיים אחרי הצהריים. כלומר זה מתוכנן ככה, כאילו בשתיים אחרי הצהריים נכנס אחד. מה שעושים, אפשר לעשות מקלחות אחרי שתיים אחרי הצהריים, אבל בעיקרון, אם מצליחים לשכנע את כולם זה הכי טוב, סוגרים את התריסים, מנתקים את הטלפונים ו... כמובן סוגרים את המחשב ושמים הודעה על הדלת מבחוץ. אנחנו ישנים, לא לדפוק, לא לצלצל. אם יש לך משהו להכניס לקראת הערב, תכניס אותו בשקט. בסדר? אם מצליחים לישון שעתיים אחרי הצהריים לפני ליל הסדר, ליל הסדר הופך להיות תענוג. אם לא, אז כולם נרדמים בסדר, ובקושי יש סבלנות. עד כאן ברור? טוב. שלב הבא. דואגים מראש לדברים דלהלן. כמות מספקת של מצות, של מרור, של חרוסת, של קרפס של יין. אבל החשוב ביותר זה לדאוג מצה, מרור, יין. זה שלושת הדברים שצריך לדאוג שיש בכמות מספקת. בואו נתחיל עם היין. היין צריך לשתות ארבע כוסות. ארבע כוסות, יש שתי אפשרויות, שתיהן גרועות. ארבע כוסות של יין, ארבע כוסות של מיץ ענבים. למה יין זה בעיה? בגלל שאם אתה מתחיל עם כוס של יין עוד לפני שהספקת לאכול ויקח עוד הרבה זמן עד שתאכל, הראש מסתובב, הבטן כואבת ואנשים מתעלפים. אלא מה? תגיד, לא, במיוחד אם הם צבו תענית בחורות. יש אפשרות נוספת והיא מיץ ענבים. מיץ ענבים זה מתוק, לשתות ארבע כוסות של שתייה מאוד מתוקה כמו מיץ ענבים, זה גורם לבחילה. אז המומלץ ביותר זה לשתות תערובת של יין עם מיץ ענבים. זה מה שלוקח. במיוחד שיש דעה שאומרת שחייב להיות יין דווקא. בסדר? אז זה בעצם ארבע כוסות. מה זה ארבע כוסות? זאת אומרת בערך שני שליש בקבוק לכל אחד. שני שליש בקבוק לכל אחד זה מספיק. בקבוק רגיל, של ליטר הכוונה. עכשיו, חלוקת היין היא כדלהלן. בחלק הראשון של הסדר, כמות בקבוקים המספיקה לשני כוסות. בחלק האחרון של הסדר, כמות יין המספיקה לשני הכוסות האחרונים, מביאים את זה לפני ברכת המזון. בסדר? דבר נוסף. לא לשים צלחות על השולחן וגם לא סכום, רק אגדה וכוס.
זה מספיק כדי להרטיב את האגדה, כי תמיד האגדה מתרטבת מכוס יין באיזשהו שלב, וגם מספיק כדי לקלוט פירורי מצות. כן? אגדה ששימשה כמו שצריך, מכובדת, רואים יש יין ופירורי מצות שעוברים משנה לשנה. רק כשמגיע הזמן של שולחן עורך, מביאים את האוכל. צריך לשים מצות. מצות בכמות המספיקה לאכול 3 פעמים כזית לכל אחד ואחד. עוד מהיין, לא גמרנו. הכוס שממנה שותים לא צריכה להיות גדולה מדי. אם אפשר שהיא תכיל 86 מיליליטר, זה מצוין. למה? משום שחייב אדם לשתות רוב כוס. עכשיו, אם הוא שותה בכוס של 300 מיליליטר, אז כמו כוסות בירה גדולים, אז הוא יצטרך לשתות 150 מיליליטר יין בכל אחת ואחת מהכוסות. אבל אם הוא שותה בכוס רגילה, יותר קטנה מזו, כוס שמגיע לגובה הזה, אז יש פה, יש פה שיעור רביעית, והוא צריך לשתות רוב רביעית. כלומר, אם יש פה 86 מיליליטר, אז 43-44 מיליליטר, בזה הוא קיים מצוות הכוס. כן. מהילה במים? זאת בהחלט בעיה. יש בהחלט בעיה בדבר הזה, כי צריך שיהיה יין. כן. מזוג בימינו כל היינות מזוגים. אלא אם זה, כן, זה יין שהכינו במיוחד, כאלה ביתיים. עכשיו, בואו נחזור למצות. המצות צריך שיהיה כמות מספקת של מצה שמורה לשלוש פעמים כזית. מותר לאכול מצה לא שמורה בליל הסדר, אבל לגבי החלקים שהם מצווה, זה 3 פעמים במוציא מצה בקורך ובאפיקומן, צריך מצה שמורה. מצה שמורה זה יקר יותר, אפשר להוציא רק למצוות האלה, אבל לסעודה אפשר להביא מצה רגילה. צריך מכן שיהיה כזית, כמה זיתים יש במצת מכונה רגילה? 3 ביצים בערך, 3 זיתים, סליחה, וזה אם מחמירים מאוד, זאת אומרת, על פי הממצאים הארכיאולוגיים, הכזית הוא בגודל של זית, שזה דבר מפתיע מאוד, אבל אנחנו מחמירים שגודל הכזית יהיה בערך שליש מצה. כן? וראוי לא לאכול יותר מזה, על מנת לכבד את המאכלים של אמא. מה? שליש מצת מכונה. כן, אבל בדרך כלל אם את עושה מצות יד וכאלה הגדולות, אז צריך לחשב פחות או יותר גודל של קופסת גפורים כשאתה דוחס את המצה. זה הכזית. לא צריך, אם כן, להיחנק ממצות. דבר נוסף, ואז מה עושים? בעיקרון, אם הולכים לפי זה ואין הרבה מסובין, אז המצות שעל הקערה של הסדר זה מספיק. אם חוששים שאין מספיק, אפשר להוסיף עוד מצות או על הקערה או בצד ולחסות אותן. עכשיו, זה מאוד נחמד דווקא כיסוי המצות. למה? כי הספורט המרכזי של ליל הסדר זה מגלים את המצות, מכסים את המצות. מגלים את המצות, מכסים את המצות. כן? אז זה דווקא איזה קטע נחמד כזה, זה ספורט. מי הראשון ששם לב שצריך לחסות את המצות או שצריך לגלות את המצות. בסדר? עכשיו, מה הסיפור הזה של גילוי המצות וכיסוי המצות? פשוט מאוד. למה מכסים את המצות כל פעם שאנחנו מסתסקים עם יין? כן? הרי כתוב בתורה, ארץ חיטה וסעורה וגפן. אז מה שהגפן, באחרי החיטה. אם אתה מתעסק עם העין או שותה או רק מרים את הכוס אפילו, או מוזג את הכוס, אתה כבר מבזה את המצה שהיא עשויה מחיטה. אז מכסים את המצות. אבל כל השאר הזמן צריך שהמצות תהיינה גלויות. למה? כי כתוב על המצות בתורה כתוב שזה לחם עוני. מה זה עוני? עוני הכוונה שעונין עליו דברים הרבה. אז צריך שהלחם הזה יהיה גלוי. אז כל פעם צריך להיות גלוי, מחוסה, גלוי, מחוסה.
זה לגבי המצות. אז אם יש כמה כיסויים, זה יותר נחמד. אפשר, יש ילד שאתה אחראי על הגילוי והכיסוי של החבילה הזאת וכו'. יש גם מרור. כמה מרור צריך? שכדי שיהיה פעמיים כזית לכל אחד. כמה זה פעם כזית? זה עלה וחצי של חסה. החסה הרומית, זאת המצויה בארץ. כן? אז של עלה וחצי זה מספיק בהחלט. אז פעמיים זה יוצא שלוש עלים. שלוש עלים, בזה אדם קיים פעמיים מצוות מרור, בסדר, גמור, אין פה בעיה. בסדר? דבר נוסף, לדאוג שהשולחן יהיה מוכן עם, עם הכוסות לכולם ועם האגדות לכולם, מוקדם מאוד. רק חוזרים מבית הכנסת, טרח מתחילים. את הקערה להכין מראש. הקערה של הסדר, להכין אותה מראש, יש כמה סדרים, על פי הארי, מנהג אשכנז, מנהג התימנים, ולא משנה, העיקר שיהיה הקערה עם כמות מספקת של מצות, מרור וכל שאר האינגרדיאנטים. כמו כן גם את הזרוע לצלות לפני כניסת החג. כן? וגם את הביצה לבשל לפני כניסת החג. ואז מניחים על הקערה מה שצריך, זרוע, ביצה, מרור, חרוסת, חזרת, ממלח, מצות וכו'. עד כאן ברור. האם מותר לאכול מהזרוע אחרי החג? יש אומרים שכן, יש אומרים שלא. אני אוכל את הזרוע, אני אוהב כבש, צלוי, זה טעים. מה? יש כאלה שלא אוכלים, יש כאלה שזורקים את זה, קוברים את זה, מה? רק קשה לדבר. בצלחת? אין צלחות. בקערה. בקערה, זה מודפס בכל האגדות. מי שיש לו מנהג, אז יש לו מנהג אבותיו. אבל הנהוג על פי האריזל, שיש הזרוע, הביצה, זה רק בשביל להסתכל, לא עושים מזה כלום. יש כאלה שאוכלים את הביצה בליל הסדר, יש כאלה שלא. ובאמצע יש מרור, מימין ומשמאל חרוסת וחרפס, ממלח מחוץ לקערה, ועוד חבילה נוספת של מרור בשביל הכורך. כן? אז אם יש לכם שתי חסות כאלה גדולות, וכל זה מכוסה במפה יפה עם שלוש מצות גדולות. בסדר? זה הסדר, וזה מכינים מראש על קערה מספיק גדולה שתעמוד במרכז השולחן. מה? מה? קרפס זה ירק, ירק חי. אז יש המנהג הקדום אצל אחינו הספרדים, זה לקחת בשביל הקרפס, לקחת קרפס. דיינו סלרי. הירק הנקרא סלרי. ויש כאלה שלוקחים צנון. ויש כאלה שלוקחים כל מיני דברים כאלה ירוקים, פטרוזיליה, יש כאלה שאוכלים. ואצל אחינו האשכנזים, במקומות שלא היה בהם ירק, אז הם התרגלו לאכול תפוח אדמה. עכשיו, מה המטרה של הקרפס? באופן רשמי, לפי המשנה, זה כדי לפתוח את התיאבון. אז אתה לוקח חתיכת תפוח אדמה, זה פותח את התיאבון, ככה אומרים, לא יודע. מה? כן. יש כמובן גם, אז זה הקרפס, בסדר? וחרוסת. טוב, זה מכינים מראש. ויש עוד נקודה שהיא מאוד חשובה, והיא שחלק מן המצוות שנעשות בליל הסדר נעשות בהסבה. יש שבע פעמים שצריכה הסבה. וזה לכל אחד מארבע הכוסות, יש הסבה, וכל אחת משלושת הפעמים שבהם אוכלים מצה, צריך הסבה. אז שבע, כן, ארבע ועוד שלוש, ארבע פעמים לכוסות, שלוש פעמים למצה. בסדר? זה בהסבה, כל השאר בישיבה רגילה. כן. מה זה הסבה? כאן הנקודה החשובה. יש מה שנהוג ויש מה שצריך לעשות. מה? בבקשה. מי שיכולה, לא יכול. מי שיכולה.
לא יכול, לא יכול, מה אני אעשה? אם הוא לא יכול, אז מה, אנחנו נחנוק אותו? לא נחנוק אותו. יוכל רגיל. יוכל רגיל, מה אפשר לעשות? אבל זה חשוב מאוד, הסיבה, אם שכחו לעשות בהסיבה, מכוון לי, מי שיכול, צריך לחזור. כשאדם שתה יין, לא בהסיבה, צריך לחזור, להסב ולשתות. עכשיו, מה זאת ההסיבה? ההסיבה, יש מה שנהוג ויש מה שנכון. מה שנהוג זה ממש לא נכון. אני אסביר למה הכוונה. למה בכלל צריך להסב? צריך להסב כדרך בני חורין. זה לילה שבו אנחנו נוהגים מנהגי חירות. למרות שמשל כל השנה אדם צריך לנהוג בצניעות רבה, אבל בלילה הזה אם יש לאדם כלי כסף או כלי זהב שישים על השולחן. כן? זה דרכם של בני מלאכים. אז שמים את כל מה שיפה ביותר בבית, המפות הכי יפות, הכל שמים שם. עכשיו, יש, הסיבה של פעם זה היה ששכבו על מיטות. ככה נהגו בעת העתיקה אצל הרומאים, אצל היוונים, היו שוכבים על מיטות, ולפני כל מיטה ומיטה היה שולחן קטן. השולחן הקטן היה כערה. זה היה כערה, ועל הכערה הזאת היו שמים ענבים וכל מיני אוכל וכולי, ואדם על הכפק היה אוכל ככה. בימינו שלא נוהגים לאכול על מיטות, למרות שיש עדות שנוהגים לאכול על מזרונים בליל הסדר, וזה מאוד לא מומלץ כי נרדמים. אז יש דבר כזה מצחיק שאנשים עשו. הנה, אני אדגים לכם את ההסיבה הנהוגה בימינו, זאת אומרת לקחת, הנה, זה מה שלא נכון לעשות. כולם עושים ככה וזה מה שלא נכון לעשות. כלומר, מחפשים מקום בין הצלחות, כי לא שמעו את השיעור שלי, ובין האגדות, מקום להניח את המרפק, בטעות לוקחים את הכוס ביד שמאל, ובצורה מאוד לא נוחה עושים את המצווה, כאילו, זה כאילו הסבל. זה סבל. מה שצריך, יש כאלה שמוסיפים גם כמה קריות, וזה לא נוח. מה שצריך לעשות זה דבר אחד פשוט ביותר. לקחת את הכיסא ולהניח אותו בצורה מקבילה לשולחן, להניח את הראש ככה, ולקחת את הכוס ביד ימין. הצורה הזאת היא צורה נוחה, מתאימה לאנשים בבית קפה בשעה מאוחרת, וזה דרך חירות. בסדר? זה האופן שעושים את זה. עכשיו, זה אומר שזה לא מנומס כלפי הבן אדם שנמצא משמאלך. אבל גם זה שנמצא מימינך, אם הוא שמע את השיעור שלי, גם הוא לא מנומס איתך, זה בסדר. יש אפשרות נוספת, והיא להישען על הכתף של החבר שלך, שזה גם בסדר. כן? על הכתפיים, או אם שוכבים, אז בכלל אחד על המותן של השני וזה, זה דרך בני חורין. כשחשוב להבין שהיד השמאלית לא משמשת לקחת את המצה או את הכוס, אלא היא משמשת להניח את הראש, והיד הימנית, גם אם אתה שמאלי, משמשת לקיום המצווה בהסבה. בסדר? אז זה לגבי הכוסות ולגבי המצות. עד כאן ברור. עכשיו, מצה שמורה, צריך מצה שמורה לכל החלקים שהם מצווה. דהיינו, שלושת הפעמים. אפשר גם, אפשר גם. יש כאלה שפיקפקו האם לאשכנזים מותר להשתמש במצה רכה, אבל אין שום פיקפוק. אפשר גם להשתמש במצה רכה, לא מומלץ, כי זה מאוד כבד לבטן. מה? מצה שמורה, זו מצה ששמרו עליה מפני החימוץ משעה שקצרו אותה. כן? ולכן היא עולה פי שניים מהמצה הרגילה. בדרך כלל המצה השמורה היא גם עשויה מקמח מלא, בעוד שהמצה הרגילה מקמח לבן, מכל מיני סיבות כלכליות. עכשיו, לכן מי שכל השנה לא אוכל קמח לבן, אלא אוכל קמח מלא, אז המצה השמורה זה ממש בנוי בשבילו. בסדר? כן. מצה רכה, יש עדות שבהם נהגו לעשות כמין פיתות. ואז יוצא שהמצה היא רכה. אתה יכול לגלגל אותה אפילו. כן? מצה שהרטיבו אותה. מצה שהרטיבו אותה. זה תופס. במיוחד שיש אנשים שקשה להם.
אבל צריך להיות רק מים, לא שום משקה אחר. לא יין ולא קולה ולא זה. מים. מים זה בסדר. מצא שירטיבו אותה, אפשר גם לגלגל אותה. כן. יש אנשים שקשה להם פשוט לאכול מצה, כן. יש פה בעיה רפואית עם פחמימות. מה המינימום הנדרש למצות ויין? אז מי שיש לו בעיה עם פחמימות בכלל, כי מה שיש, יש אלה שרגישים לגלוטן, אז הם לוקחים מצה של שיבולת שועל. מי שרגיל מרגיש לפחמימות, אז יש שתי אפשרויות. או שייקח כל פעם כזית בכל אחד מהשלושה פעמים, ואז אולי אפילו ילך לשיעור הכי קטן שיכול להיות. מקובל שליש מצה, אבל מי שקשה לו יכול לסמוך בדיעבד גדול על הדעה שאומרת שזה גודל של זית ממש, שזה בערך הגודל של האגודל שלך. כן. עכשיו יש גם ויש כאלה שאם באמת קשה מאוד אז שיוכל רק את האפיקומן ועליו יעשה את כל הברכות. לגבי יין, יין זה לא פחמימות. ביין, אז רגע, אבל סך הכל אם אתה לוקח כוס הכי קטנה שיכולה להיות של 86 מיליליטר וכל פעם אתה שותה רק 44 מיליליטר, יצאת ידי חובה. אפשר לעשות מדידה, אני חושב. אם זה מזיק לבריאות, אדם לא יכול לעמוד בזה, זה משהו אחר, אז הוא לא יכול. או אם הוא נדר נזירות, אז הוא לא יכול. כן. איפה היינו? כן. אז זה לגבי, כל זה הכנות עדיין. עכשיו, יש דבר שצריך להקפיד עליו, כשעושים את הכוס הראשונה של הסדר, שעליה, אנחנו מתחילים עכשיו, יש בערך 12 מצוות שמקיימים באותו לילה. 12 מצוות. כן? 4 כוסות. זה כבר 4. מצה, 5, מרור, קורך, אפיקומן, ברכת המזון, הגדה, כרפס, הלל. 12 מצוות. בסדר? עכשיו יש לנו מזל שיש אגדות. באגדות כתוב הכל. עכשיו מאוד מומלץ, במידה והציבור לא כל כך מורגל, שתהיה לכל אחד אותה אגדה. כך שאפשר להגיד, עכשיו בעמוד 14, שורה 5. כן? אותה אגדה לכולם, אתה מחלק לכולם את אותה אגדה, גם אם זו אגדה פשוטה, בלי ציורים ובלי כלום, זה הרבה פעמים הרבה יותר עדיף מאשר באגדות שיסבכו את האנשים, למרות שהן יפות מאוד מבחינה אומנותית. יש גם הבדלים, בין הספרדים לאשכנזים לתימנים בנוסח ההגדה. ההבדלים האלה הם מזעריים, לא לעשות מהם עניין. עכשיו, כדי להמשיך, אני צריך גם שתהיה לי הגדה. אז אני הולך להדפיס, אז תחכו לי עד שאני אביא הגדה. יש... הנה, תודה. פתרנו את הבעיה. כן, מה השאלה? אגב, אתם רואים פה על ההגדה היפה הזאת, ציירו כערה. כתבו כאן זרוע ביצה מרור, חרוסת כרפס וחזרת. מה פירוש המילה חזרת? חזרת זה גם מרור. זאת אומרת שמים פעמיים חסה. בסדר? יש נוהגים אצל אחינו אשכנזים לקחת גם חרין, זה קשה מאוד לאכול חרין. וגם ספק אם יוצאים מדי חובה. יש עוד כמה עדות עם כמה עשבים אחרים, אבל בעיקר הדין החסה. החסה צריכה כמובן להיות נקייה, יפה. וכדומה. עכשיו מתחילים עם הכוס הראשונה. הכוס הראשונה היא הקידוש. כן. מה המשקל של מסורת בית אבא למול טיפים שאני שומע מהרב? המשקל של מסורת בית אבא הוא אדיר. אם יש לך מסורת, אתה לא צריך את השיעור הזה. ויש הרבה מנהגים, ואם אתה תרצה במהלך הדברים להגיד לי מנהגים, אני אשמח. טוב, זה לא רק אני, זה הפוסקים אמרו את זה. אחרי, יש שאומרים שהוא התמחה המוזכר במשנה. יש מפקפקים בזה. אגב, המנהג של יהודי הולנד, והוא כנראה המנהג גם של רשי, זה להשתמש באנדיבים, אני קרא עולשין. כן? זה דבר דווקא שהוא טוב מאוד, כי אין בו בעיה של תולעים. באנדיבים אין תולעים. בעוד שבחסה מצוי תולעים, אז זה בלגן, איך לנקות וכו'. עכשיו, ואז יש כאלה היום בין האשכנזים שנוהגים לקחת גם מרור
וגם התמחה, ואז... באופן כללי, אם יש מסורת, אני רואה איזה מישהו נחמד שהוא נחמד אצל מישהו אחר. אני יכול לחפות אותו, או עדיף לשמור? עדיף לשמור. הרי בכלל, ליל הסדר הוא לילה שמרני. שמרני בטירוף. לא משנים כלום. בסדר? הוא יתסביר את הנכדים שלו עם המסורת שהוא ימצא. נכון, שיעשה מה שסבא שלו עשה, שיעשה גם כן. עכשיו, נחזור לכוס הראשונה. הכוס הראשונה... היא גם הקידוש. עכשיו פה זה דבר קצת משונה. בניגוד למה שקורה כל השנה בקידוש, שבעל הבית הוא היחיד שיש לו כוס ביד. פה עושים קידוש כשכל אחד מילא את כוסו. אז הפעולה הראשונה שעושים, ממלאים את כל הכוסות. דבר נוסף, אם שומעים לכם, תסבירו איך עושים את הסיבה, כי מיד עם סיום הקידוש צריך לשתות. אבל יש פה בעיה. הקידוש עשינו אותו בעמידה. את השתייה צריך לעשות בישיבה מסיבה. אז זה בלגן, זה מבחינה טכנית, זה לא עובד כל כך טוב. מה שעושים זה ככה, עושים את הקידוש, יש בתוך הקידוש בורא פרי הגפן, מקדש ישראל והזמנים, או מקדש השבת וישראל והזמנים, לפעמים גם אם זה מוצאי שבת, שזה הבדלה שמשולבת בתוך הקידוש. ובסוף, כל אחד מחזיק את הכוס, נכון? ביד ימין, גם השמאליים שבכם. ומברכים שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, כלומר כך בעל הבית עושה, ועונים אמן, ואז כולם בבת אחת עושים את הפעולה הזאת. בתוספת, למי ששוכח. כן? ברור. אפשר אפילו לעשות את זה משעשע, לקחת שלט שבו כתוב, הסיבה. בוודאי. כמו שכל הקידוש זה רק בעל הבית שעושה. רק בעל הבית עושה קידוש. אפשר לעשות קידוש ביחד אם רוצים, אבל בעיקרו, משהו זה יש בעל הבית, הוא עושה קידוש, וכולם שותים בהסבה. לא משנה, לא משנה. אחד עושה בשביל כולם. אבל מה שחשוב זה שכולם ישתו בישיבה ובהסבה, ומי ששכח צריך לשתות עוד פעם. טוב, אז בזה גמרנו את המצווה הראשונה. אחרי זה עוברים לאורחץ. קדש, אורחץ. מה זה אורחץ? זאת נטילת ידיים. למה צריך ליטול ידיים? בגלל הקרפס. מה הולך להיות עם הקרפס? אנחנו נטבול אותו במי מלח או בחומץ, ודבר שטיבולו במשקה צריך נטילת ידיים לפניו. תגידו, אבל הדבר הזה כמעט ולא נוהג היום, אין כמעט היום אנשים שמקפידים על הדבר הזה. נכון, יש לזה סיבות, אבל כיוון שבליל הסדר זה זכר לקורבן פסח, אנחנו מקפידים על כל ההלכות שהקפידו בזמן הקרבת הקורבן, כאילו שהקורבן נמצא לפנינו. בסדר? לכן, מה? כן, אבל לא רצוי. מה אם אתה יכול? כן. גם מחלקים אגוזים, אז מה הסיפור הזה של אגוזים בפסח? מילאו כיסאי באגוזים, איפה זה בא הסיפור הזה? זה בגלל שבזמן שקוראים את האגדה, הילדים רוצים להעסיק אותם כדי שלא ירדמו עד האוכל, היו נותנים להם אגוזים שהם אוכלים, והם פותחים את האגוזים וכו'. זה הסיפור של האגוזים בפסח. למה דווקא אגוזים ולא משהו אחר? כי זה סגור היטב, אין בעיה של חימוץ. זה הכל. זה לא מחמיץ. אין סכנה שכמח נפל על זה או משהו כזה. זה גם לא קטניות, זה פרי בכלל. כן, טוב. בכלל, ידוע שהמצווה העיקרית של חג, החג שאנחנו מכירים לקראתו, זה הרי חג הקטניות. להחליט מה קטניות, מה לא קטניות. כל השאר, מצה, חמץ, זה לא... העיקר זה הקטניות. עכשיו, כדי שאוכל, אז בעצם נוטלים ידיים. נוטלים ידיים, עם ברכה או בלי ברכה? לכאורה צריך עם ברכה, לא? הרי אם יש מצווה ליטול ידיים, דבר שטיבולו במשקה, אז צריך לברך. וכך נוהגים אחינו התימנים. אחינו ספרדים, אשכנזים, כל השאר, לא מברכים. למה? כי יש ספק אם חייבים או לא. כן. לא, כמו נטילת ידיים של סעודה. אז זה, רביעית על זה, רביעית על זה. לא, זה לא נכון, אבל זה, לא הגעתי לזה. בסדר? כן. אז זה קדש ורוחץ. עכשיו, איך נוטלים ידיים? יש שתי אפשרויות. האפשרות האחת לעשות פקק ליד הכיור במטבח, שכולם קמים והולכים אל המטבח. ואפשרות שנייה, ככה יותר מקובל בליל הסדר, זה שמישהו נוטל ידיים לכולם. מביא קערה,
מגבת, כלי, ונותן ידיים לכולם, וגם למי שעשה את זה נותנים לו ידיים. אפשר לעשות גם שתי קערות עם שני אנשים, כי בדרך כלל הסלון תפוס, יש הרבה מאוד לא נוח לעבור וכו'. בסדר? אז זה רוחץ. אחר כך לוקחים את המים, שופכים אותם לתוך הכיור, וממשיכים. ואז קרפס. מה זה קרפס? לוקחים חתיכת קרפס, סלרי, או צנון, או פטרוזיליה, או אם באמת רוצים לפתוח את היבון, תפוח אדם המבושל, ובעל הבית תובל, יש כאלה שכולם תובלים, יש שבעל הבית תובל בתוך מי המלח, ומחלק לכולם קרפס. אבל צריך קודם כל שאחד יברך בורא פרי האדמה, ואז אוכלים את הקרפס. מה הסיבה של הדבר הזה? זה כדי לפתוח את התיאבון. למה צריך לפתוח את התיאבון? כי זה דרכם של בני חורין. דרכם של בני חורין זה שהם פותחים את התיאבון כדי לאכול הרבה. כולם? איך שרוצים. אפשר שבעל הבית יברך בורא פרי האדמה וכולם מתכוונים לצאת ידי חובה, או אפשר שכל אחד יברך בורא פרי האדמה. עכשיו, כמה אוכלים? יש כאלה שכתבו, מה? תמיד יותר טוב ברוב עם הדרת מלך. אם אין מנהג שאחד יברך בשביל כולם. כן, אבל רק אחרי שכל אחד קיבל בה, לאו דווקא בצלחת, אפשר גם לקבל חתיכת סלרי, לא קרה כלום, גם אם זה קצת מרטיב את המפה. זה בסדר. עכשיו, כמה אוכלים? אז כבודו אמר, פחות מכזית. יש אומנם כאלה שכתבו כך, אבל לא ככה המנהג. המנהג הוא לאכול כמויות אדירות של קרפס, וזה הרבה יותר הגיוני, כי כבר יש בגמרא אמירה מפורשת, אין אכילה בפחות מכזית. ואנחנו נוהגים במשפחתי לאכול טונות של קרפס, זה בסדר גמור. כל הסיפור הזה של פחות מכזית זה כדי לא להסתבך עם ברכה האחרונה. מי אמר שאסור להסתבך? מותר להסתבך. ואז לא מברכים ברכה האחרונה. לא מברכים ברכה האחרונה. כן, אז זה הקרפס. אחרי שגמרנו, שימו לב שלא דיברתי על הסבע, אין הסבע. ואז יחץ. מה זה יחץ? לוקחים מתוך שלושת המצות הגדולות שמונחות על הקערה, לוקחים את המצה האמצעית. מה עושים עם המצה האמצעית? חותכים אותה. ומחזירים את החלק הגדול מתחת, למשל, את החלק ה... מה? הקטן או הגדול? מה מחזירים? רק רגע. אתה רואה, בעצמי, אני בעצמי מסתבר. כן, כן, מחזירים את החלק הקטן בין שתי המצות, את החלק הגדול שומרים בצד לאפיקומן. בדרך כלל, תוך מספר שניות זה נעלם, מישהו גונב את זה, וזה מגיע לקראת סוף הסדר בצורה של פירורים. כן, כי הוא הסתיר את זה מתחת למזרון כדי שאף אחד לא ימצא, והוא ישב על זה כדי שבטוח זה ידבק טוב, וזה גם קשור למסע ומתן מביך שעושים לקראת ברכת המזון, הנושא הזה. טוב, בכל מקרה, זה האפיקומן שמים בצד. מה הסיפור הזה שחותכים את המצה לשניים? פשוט, בדרך כלל אנחנו עושים המוציא בחגים על לחם משנה, נכון? שני לחמים שלמים. אבל התורה מכנה את המצה בשם לחם עוני. מה זה עוני? של עניים. עניים הם תמיד משאירים חצי לחם על השולחן. הם אוכלים לחם פרוס. דרכו של עני בפרוסה. ולכן, כדי לבטא את העניות, לוקחים מצה אחת שלמה, מצה אחת חתוכה. מחביאים חתיכות ליום אחר, זה הפיקומן שאתה שם בצד וכו' וכו'. כן, עכשיו יש בזה שני מנהגים, יש כאלה שבאמת יש להם רק שתי מצות, דעת הגרא ודעת הרמה, ויש כאלה שלוקחים שלוש מצות. בכל מקרה, יש חותכים את המצה, זה נקרא יחץ. זהו, יש פה דואליות. מצד אחד יש לך מצה שלמה, כי אתה בן חורין. מצד שני, יש לך חצי מצה, כי אתה עני. זה כל הדואליות של הסדר. יש לך מרור. מרור זה בשביל השיעבוד. מה אתה מזכיר את השיעבוד בליל היציאה? מתחיל בגנות, מסיים בשבח. כל זה אתה יכול להגיד הרבה חידושים יפים על השולחן בנושא הזה. עכשיו, יש נוהגים לעשות דבר משונה ביותר. נתאר לעצמנו שזו... הנה, יש לכם פה הכל, וואו, זה יופי, יש פה הזאת, פה הזאת. יש לכם מצה, הנה, טוב, זה חצי מצה כבר, חתכו אותה, אבל המצה הזאת, למשל. אז יש כאלה שנוהגים, ככה כתוב, לחתוך ככה,
יענו, בני ישראל עברו את ים סוף מכאן ויצאו מכאן. עכשיו יש פה, ואז זה יוצא, ה', כן? יש פה מין ד', פה עוד חתיכה, זה יוצא האות ה'. אני רוצה לראות מי שמסוגל לחתוך מצה בצורה כזאת. האפשרות היחידה, או שמרתיב, לא, הדבר הפשוט, זה במצות הרכות שהן כמו פיטה, זה אפשרי, אתה קורע, אתה זה קורע, אבל סתם ככה זה לא יצא, זה יצא לכם ככה, אין מה לעשות. בסדר? טוב, זה כרפס יחץ. אגב, מה שעושים, מתחילים אז את המגיד. עכשיו, יש נוהגים, המנהג הקדום במשנה, זה, הרי כל האוכל נמצא פה על הדבר הזה, נכון? זה האוכל, זה מה שאוכלים. עכשיו, כפי שאמרנו לכם, בימי קדם שכבו על מיטות, והיה לפני כל אחד שולחן קטן. מה זה השולחן הקטן? זה לא שולחן. זה היה מגש על גבי רגליות, כמו בבתי קפה של ערבים, נכון? אז כשהערבים יושבים ביחד עם הנרגילה מסביב לדבר הזה, כשגומרים לאכול, מה עושים? מרימים את הקערה, נכון? מפנים את השטח. אז כתוב במשנה שמפנים את השולחן, מסלקים את השולחן, ואז כדי שהילד ישאל, עוד לא אכלנו. עוד לא אכלנו, וזה השאלה שעליה הוא שואל. כי הולכים עכשיו לספר את סיפור יציאת מצרים. אז רציתי לאכול, סילקו את השולחן. מה זה צריך להיות? בימינו שיש שולחן ארבע רגליים, כבד, גדול כזה, מה שעושים, מסירים את הקערה. יש נוהגים, אצל אחינו הצפון אפריקאים, לסובב את הקערה מעל הראשים שלוש פעמים של המסובין, ואומרים, בבהילו יצאנו ממצרים, אתמול היינו עבדים, היום בנחורין, היום כאן נשנה הבא בירושלים, ומחזירים. למה מעל הראשים? זה זכר לענני הכבוד שחפפו על אבותינו ביציאת מצרים. בסדר? גמרו את זה, בעל הבית לוקח את המצה ואומר, וזה מה שכתוב כאן, הלחמה עניה דיאכלוה והתנה בערד המצרים, כל דרפין יתה ויחול, כל דצריך יתה ויפסח וכו'. יש רק בעיה אחת, איך יכול להיות שבעל הבית מסביר לנו מה זה המצה, עוד לא שאלו אותו מה זה מצה. הרי הילד צריך לשאול במה נשתנה, מה פתאום אוכלים מצות? ובסוף איפה תהיה התשובה? בהמשך האגדה, מצה זו שאנו אוכלים על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו. אז למה בעל הבית, לפני ששאלו אותו שום דבר, אומר, הלחמה עניה דיאכלו אבותינו? מובן את השאלה? התשובה היא שזה בכלל לא כדי להסביר על מה זה מצה, מה זה מצה. אלא זה בא להסביר מדוע חתכנו אותה לשניים, זה חלק מהיחץ בעצם. למה חתכנו? כי זה לחם עוני, הלחמה עניה. יאכלו אבותינו. בסדר? עכשיו, כשגומרים את זה, לוקחים את הכוס, ומה עושים? לא נכון. מכסים את המצות, יפה. צריך לעשות אולי פרסים, מי שזוכר שצריך לסגור. ואז ממלאים את הכוס השנית. למה ממלאים את הכוס השנית? אני לא מתכוון לשתות אותה עכשיו. לא. הולכים עכשיו לספר את סיפור יציאת מצרים. חלק הסיפור הוא סיפור שמח. יש שמחה לאדם כשיש לו כוס יין מלא לידו. זה הסיפור. בסדר? אנחנו נקרא את כל הסיפור של יציאת מצרים כשהכוס מלאה, וכאשר מסיימים את הסיפור, שותים את הכוס השנייה. בסדר? טוב. ואז מתחילים את הסיפור. איך מתחילים את הסיפור? הילד שואל. איך הוא עושה את זה? הוא מתחיל, מה? לא, לא, והחזירו אותה, הנה, החזרנו אותה. הגבנו אותה, הוצאנו אותה מהשולחן, החזרנו אותה. עכשיו, מילינו את הכוס, כיסינו את המצות. עכשיו גמרנו למלא את הכוס, מה עושים? מגלים את המצות. מגלים את המצות, כי עכשיו אנחנו הולכים לספר סיפור האגדה. הלחם הזה נקרא לחם עוני, למה? ש... עונין עליו דברים הרבה. אז אכן צריך שהלחם יהיה גלוי. זה מתחיל עם שאלות של הבן, שנאמר, וכי ישאלך בנך. עכשיו, הבן שואל, מה זה אומר? שהילד הכי קטן,
מתחיל להגיד מה נשתנה, מתבייש, נופל מתחת לשולחן, ואז האח שלו שמקנה ורק מחכה שהוא יחליף אותו, ממשיך. בסדר? זה פחות או יותר העניין. אפשר גם שכל אחד ישיר מה נשתנה, אחד אחרי השני, אחד, כולם ביחד, זה לא משנה. העיקר שהילד שואל. מה? אפשר גם לשאול. כן? אפשר שהילד ישאל. אם הילד אף פעם לא... הבעיה שהכינו אותו בבית הספר, בגן וכו', ובליל הסדר במחוד מאיר והכל, הוא כבר יודע הכל. זה בעיה. מה שהיה פעם, באמת, אדם היה בא מהשדה, יש לו זמן ללמד את הבן שלו, כן? הוא אומר לבן, יאללה, בוא נעבוד יחד עם הפרות, עם השדות וכו' וכו', מגיע ליל הסדר, רוצים לשבת לאכול, ומרימים. לא אכלנו, זהו, זה מה נשתנה. בסדר? אבל יש שאלות מסודרות מראש, ארבע שאלות, זה לא ארבע קושיות, זה ארבע שאלות. יש מנגינות שונות, ויש גם סדר שונה לשאלות. לפי האגדות השונות, תראו שיש מה נשתנה של הספרדים, מה נשתנה של האשכנזים, זה לא אותו סדר, אבל זה לא משנה הרבה. בסדר? הילד שאל, מה עונים לו? מה שתי תשובות? או עבדים היינו, או מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. כלומר, המשנה אומרת שמתחיל בגנות ומסיים בשבח. מה הגנות? יש שתי אפשרויות של גנות. גנות שהיינו עבדים. עבדים זה מגונה. אז מתחילים, עבדים היינו לפרעה במצרים, והיוצאינו השם אלוהינו משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. ברגע שאבא אמר את זה, קיים מצווה דאורייתא של הגדה, של והגדת לבנך. יש דעה אחרת בתלמוד, שהאבא אומר, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קיבלנו המקום לעבודתו. ברגע שהאבא אמר את המשפט הזה, הוא קיים מצווה דאורייתא של והגעת לבנך. עכשיו, אז מה עושים? עושים עבדים היינו, או מתחילה עובדי עבודה זרה? בזמן התלמוד, היו משפחות שאמרו עבדים היינו, והיו משפחות שאמרו מתחילה. בזמן הסבוראים, אחרי חתימת התלמוד, איחדו את שתי הנוסחאות, ולכן אנחנו אומרים שתי אגדות ביחד. עכשיו, כיוון שיש פה שתי אגדות, יש פעמיים שאלות. פעם ראשונה, מה נשתנה? פעם שנייה, ארבעה בנים. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, חכם מה הוא אומר, רשע, תם, שאינו יודע לשאול, מביאים את השאלות של הבנים. לכאורה עשינו את זה כבר במה נשתנה. אלא מדובר בשתי אגדות שונות שהדביקו אותם ביחד. בסדר? ביקורת האגדה. בסדר. זה הרב קשר אומר את זה, מה אתה רוצה? מה? לא, כולם צריכים לספר. יש לנו מצווה, המצווה מן המובחר זה שזה יבוא כתשובה לשאלה של הבן. אבל חוץ מזה, גם מי שאין לו בן, אז הוא צריך לספר את יציאת מצרים. וזה מה שאנחנו עושים בסיפור האגדה. האגדה הראשונה מורכבת משלוש פסקאות, שהן עבדים היינו ומעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ואמר רבי אלעזר בן עזריה, זה האגדה הראשונה. האגדה השנייה מתחילה בברוך המקום ברוך הוא כנגד ארבעה בנים דברת תורה, ואז התשובה מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קיבלנו המקום לעבודתו שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם בעברי נהר ישבו אבותיכם ועולם וכו' וכו', עד ויעקב בניו ירדו מצרים. בזה קיימנו מצוות הגדה. עכשיו זה ממשיך. ברוך שומר הבטחת... עכשיו, בכלל, לגבי ההגדה. זה טוב שהמסובין, כל אחד יביא איזה דבר תורה, איזה חידוש יפה על ההגדה. הבעיה היא ככה. זה צריך להיות לא מהר מדי וגם לא איטי מדי. אנשים רעבים, וזה מצווה שכולם יחזיקו מעמד עד הכוס הרביעית. אז זה שיש לך הרבה דברים שלספר, שמעת שיעורים נפלאים במכון מאיר וכל מיני דברים כאלה, תתאפק. תכין מראש רק שניים עד שלושה דברי תורה קצרים במהלך ההגדה, ואת כל השאר תשפוך בזמן הסעודה. במקום שידברו על השירות המשותף בצהל, ושידברו על האירוויזיון האחרון, וכל מיני דברים כאלה, שיגידו את הדברי תורה האלה. בסדר? זה הזמן לדבר. ואז אנחנו אומרים ברוך שומר הבטחתו לעמו ישראל, ברוך הוא וכו', ומזכירים שהקדוש ברוך הוא כבר הבטיח מראש שאחריכם יצאו ברכוש גדול. ההבטחה הזאת עמדה לאבותינו. אז מה עושים כדי להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהבטחתו עמדה לאבותינו?
שרים והיא שעמדה, מה פתאום? אתה לא יכול לשיר והיא שעמדה סתם ככה, אתה צריך בשביל זה להגביע את הכוס, והיא שעמדה לאבותינו. אתה לא יכול להגביע את הכוס סתם, מה צריך לעשות? לחסות את המצות. ואז אתה אומר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שרים את זה יפה, יש כל מיני מנגינות, אפשר להוסיף את כל המנגינות, וגם להוסיף את שוויקה, ושוויקי. לא משנה. כן, כל אחד עושה את שעמדה, שאלה שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מה עושים כשאמרנו את המילה מידם? מניחים את הכוס, ואז מה עושים? מגלים את המצות. ברור. שהרי זה נקרא לחם עוני, שעונים עליו דברים הרבה. מכאן ואילך דורשים. דורשים פרשת הביקורים. מה זה פרשת הביקורים? מקרא ביקורים. כשאדם מביא ביקורים למקדש, וזה קורה מחג השבועות ואילך, התורה מצווה בפרשת כי תבוא שהוא יגיד איזשהו טקסט שנקרא מקרא ביקורים. מה הטקסט הזה? הוא סיכום של יציאת מצרים. אז מה הוא כתוב בספר דברים. אבל באיזה ספר מופיע לראשונה הסיפור של יציאת מצרים? ספר שמות. אז מה עושה האגדה? היא עושה דרשות. על כל קטע של הסיפור שמובא בפרשת כי תבוא, היא מביאה פסוק מקביל בספר שמות. בסדר? וזה מתחיל מארמי, וענית ואמרת לפני השם אלוהיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, והיה גורשם מבטא מעט, והיה שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוהי אבותינו, וישמע השם את קולנו ואת לחצנו, וירתוננו ואת לחצנו, ואת עמלנו ואת לחצנו, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ובאותות ובמופתים. בסדר? זה החלק של מקרא ביקורים שאותו אנחנו דורשים. אז מתחילים מארמי עובד אבי. איך עושים את זה? יש דרשות. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעו לא גזר אליה לזכרים ולבן ביקש לקור את הכל שנאמר ארמי עובד אבי, ואז על כל קטע וקטע של מקרא הביקורים שבפרשת כי תבוא, באה דרשה שקושרת בין הסיפור הזה לבין הסיפור בספר שמות. בסדר? ואז יש כל מיני דרשות. למשל, מגיעים לפסוק ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. כמה ביטויים אמרתי כאן? ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. 5. אבל כל אחד מהחמישה האלה הוא כפול 2. יד חזקה, זה 2. זרוע נטויה, זה 2. מורה גדול, 2. אותות, זה לשון רבים, זה 2. ומופתים, זה 2. הסך הכל, 5 כפול 2 יוצא 10. אז בואו נראה מה אומרת האגדה. היא אומרת כך, ובאותות, זה המתה. כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות, ובמופתים זה הדם. כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות אשן. זה פסוק בתרי עשר, זה לא פסוק בשמות. כן? ובמופתים זה הדם, שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות אשן. כאן צריך לחסות את המצות, מדוע? כי אנחנו עומדים לעשות משהו עם היין. איך עושים את זה? אז קודם כל מכסים את המצות. עכשיו יש בזה שני מנהגים, המנהג של אחינו האשכנזים והמנהג של אחינו הספרדים. המנהג של אחינו האשכנזים הוא שכשאומרים דם ואש ותמרות עשן, לוקחים עם האצבע או עם הזרת, לוקחים טיפת יין ושופכים אותה מחוץ לכוס. דם ואש ותמרות עשן. אחינו הספרדים עושים משהו אחר. לוקחים כלי מלא במים, לא סליחה, כלי ריק, ולוקחים את הכוס ורק בעל הבית שופך בתוך הקערה הריקה קצת יין, כשמישהו אחר שופך בו זמנית קצת מים. דם ואש ותמרות עשן. בסדר? עכשיו, זה ממשיך. דבר אחר, ביד חזקה, שתיים. ובזרוע נטויה, שתיים. ובמורה גדול, שתיים. ובאותות, שתיים. ובמופתים, שתיים. אלו 10 מכות.
בסדר? כלומר, זה בא לרמוז על ה-10 מכות. הרי לכאורה לא מוזכרים במפורש במקרא ביקורים, אז אומרים זה רמוז שם. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הם. ואז מתחילים להגיד את כל ה-10 מכות. אחינו אשכנזים ממשיכים, עושים דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, יחיד, וכו' וכו'. אחינו הספרדים, בא לבית לבדו, ממשיך עם ההוא ששופך את המים, דם, צפרדע, קינים, ערוב וכו'. אחר כך, רבי יהודה היה אומר, מה? מה הסיבה למה? זה בבית שאלות גדולות, ויש פירושים שונים. אחד הפירושים זה אומר כאילו, כיוון שזה מידת הדין, אז אנחנו רוצים להימלט ממידת הדין. יש אומרים שזה השתתפות, זה השתתפות שמאלנית בצער של המצרים. יש כל מיני דעות, בסדר. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח עדש באחיו. למה הוא צריך לתת סימנים? זה גם יש פירושים שונים, אבל גם פה אחינו אשכנזים, דצח עדש באחיו, ואצל אחינו הספרדים, בעל הבית לבדו, ממשיך דצח עדש באחיו, ושופך את הכוס עד הסוף. כן? ואצל הספרדים, כיוון שהכוס ריקה, שוטפים אותה, וממלאים אותה שוב. ואת התערובת של מים ויין שופכים בעדיפות ראשונה בשירותים. כן, אומרים שיש סכנה בדבר הזה. בכל מקרה, יש גם מנהג מיוחד של אחינו הטוניסאים, שבזמן ששופכים, כל פעם דם ואש או דם צפרדע וכולי, סך הכל, שימו לב ש-16 שפיכות, יש לזה טעם על פי הקבלה. ב-16 הפעמים האלה, אז תמיד אחינו הטוניסאים אומרים סינסילנו. הם לא יודעים מה זה, מה פירוש המילים האלה, זה השם יצילנו. סינסילנו, סינסילנו, זה השם יצילנו. כן, ברור. אפשר גם אחרי זה להשאיר אלו אלו 10 המכות והיה אדם, הצפרדע והקינם וכו' וכו'. כל מיני, כן. טוב. אחרי שגמרנו עם זה, אם כן היין שוב ממלא את הכוס, מה עושים? מגלים את המצות. למה? לחם עוני. כן? לחם שעונים עליו דברים הרבה, צריך להיות גלוי. ואז ממשיכות הדרשות. בכיף, כמה מכות חטפו המצרים, אז יש רבי יוסי הגלילי ורבי אליעזר, רבי עקיבא, מספר אקספוננציאלי של מכות, מגיעים לכמויות גדולות מאוד של מכות, אנחנו מבסוטים שהם חטפו ולא אנחנו. ואז כמה מעלות טובות למקום עלינו, וכל השיר דיינו המפורסם, שיש לו פה שתי גרסות, בסוף דיינו, על אחת כמה וכמה, טובה כפולה ומכובלת, ואז חוזרים, שהוציאנו ממצרים וכו'. כאן מגיעים להמשך שהוא לקוח מהמשנה. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא, מה? נו? כן, כן, יש מנהג יפה. כן, אז יש מנהג כזה בתחילת ההגדה, לפני הלחמניה, שלוקחים ילד, והוא מגיע לבוש כמו איש שנוסע, יש לו שק על הכתף, ואומרים לו, מאין באת? אומר, ממצרים. לאן אתה הולך? לירושלים. מה? זה מנהג קדום, אני יודע, אצל הספרדים עושים את זה. מנהג חמוד כזה. בכלל, כל מה שיכול להמחיש לאדם, מה זה יציאת מצרים, לצאת מן העבדות, אל החירות. להתחיל, להתחיל. כן. להראות את עצמו, כן, אז אני יוצא ממצרים. טוב, רב... מה? עם המצות, עם המצות. טוב. רבן גמליאל, היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. לא ידי, איזה חובה? חובת ההגדה. כן? ידי חובתו, ואלו הן, פסח, מצה ומרור. ואז יש כאלה שנוהגים להגיד ביחד, פסח, מצה ומרור, כדי להגיד. אבל זה לא העניין להגיד, הכוונה להסביר, להבין. אז יש שלושה דברים, שלושה פריטי אכילה, שהם הפסח. מה זה הפסח? זה הקורבן. עכשיו, בעיה שאנחנו לא אוכלים את הקורבן בימינו. כי לצערנו עוד לא התחדשה העבודה, אנחנו לא אוכלים את הקורבן. אבל יש זכר לקורבן על הקערה. מה זה הזכר לקורבן? זה הזרוע. מה זה הזרוע? אז יש בזה מנהגים שונים. יש כאלה שלוקחים כנף של עוף מבושלת, נורא והיום. יש כאלה שלוקחים
זרוע מהכתף של איזה כבש, וצולים אותה, ושמים אותה על הקערה. אצל יהודי ג'רבה זה בכלל הופך להיות שם, זה שיפודים ככה מלאים, כמו שצריך, ככה בבשר צלוי, וזה זכר לקורבן פסח. אז יש כאלה שלוקחים את הדבר הזה ביד, ואומר פסח שהיו אבותינו אוכלים. יש בעיה אחת בדבר הזה, יש כאלה שאומרים, יחשבו שהבשר הזה הוא בשר של קורבן, וזה אסור. לכן יש כאלה שאומרים, רק לגלות אותו ולהסתכל, ולומר פסח. בגלל שהחשש הזה, החשש שלא יגידו שזה קורבן, לכן לוקחים דווקא מתרנגולת שהיא לא קשרה לקורבן, ומבושל כי זה לא צלוי. כן? הרי קורבן פסח הוא צלוי. מה? כן, לא, אבל לא אוכלים אותו. כן, לא אוכלים אותו, לא אוכלים אותו. עכשיו, אני רוצה רק לציין, אפשר לאכול למחורת, יש מנהגים שונים. עכשיו, להקפיד, לא אוכלים בשר צלוי בליל הסדר. חוץ מאשר אצל התימנים, לא אוכלים בשר צלוי, כדי שלא יחשבו שזה הקורבן. מה? לא אוף צלוי, שום דבר, שום דבר צלוי. אה? לא שומע. אפיקומן זה זכר לקורבן, ודאי. זה לא קורבן, אתה לא מביא קורבן מצה. נכון. אבל זה בשר. כיוון שזה בשר, לא רוצים לקרוא. נכון. לכן שניהם זכר לקורבן. עכשיו, מה שקורה, אז אומרים פסח שהיו אבותינו אוכלים. הגדרה של צלוי על האש. על האש. בתנור ראוי שלא. בתנור יבש? לא. לא לעשות. בליל הסדר לא לעשות. אפשר למחרת. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא מסבירים. אחר כך לוקחים את המצה. מצה זו. אז יש, הבעל הבית לוקח את המצה ואומר, מצה זו. זה בסדר, כי אנחנו הולכים לאכול אותה. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ וכו'. עכשיו, יש מנהג אצל אחינו התוניסאים ואצל הטריפוליטאים, לוקחים את המצה ומעבירים לכל אחד ואחד. וכל אחד, זאת אומרת, מצה זו, מצה זו, מצה זו. מעביר לשני, מצה זו, מצה זו. אנחנו עושים עניין מהסיפור. שאנו אוכלים על שום שלא הספיק בצקם, ואחר כך לוקחים את המרור ואומרים, מרור זה שאנו אוכלים על שום מה, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו. אצל אחינו התוניסאים והטריפוליטאים, מעבירים גם כן מאחד לאחד, אומרים מרור זה, מרור זה, מרור זה, אחר כך מחזירים את זה לקערה, שאנו אוכלים על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו. בסדר? ואז אומרים, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים שנאמר, והגעת לבנך, ולא את אבותינו בלבד גל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גל עמהם וכו'. בזה סיימנו את חובתנו לספר את יציאת מצרים. ואז מה עושים? צריך לברך, נכון? איך אתה מברך את הקדוש ברוך הוא? לא, זה לא נקרא לברך את הקדוש ברוך הוא. אתה שותה יין. אבל מה? אתה מכסה את המצות. מכסים את המצות, מרימים את הכוס, ואומרים, לפיכך אנחנו חייבים להודות וכו', ואז מתחילים את ההלל. זה מאוד מוזר הסיפור הזה. הלל בישיבה, בלי לברך עליו. ומפסיקים אותו באמצע, אוכלים, עושים ברכת המזון, ממשיכים את ההלל. אתה לא יכול לסדר ביחד. אלא כל הסעודה כולה וכל המצוות של אכילה שאנחנו הולכים לקיים הם חלק מן ההלל. זאת אומרת שהסעודה הזאת היא שונה מסעודת יום טוב רגילה. היא חלק מאמירת ההלל, לכן צריך להקפיד בה, להגיד דברי תורה, לשיר זמירות ומשהו כזה, אבל לא לדבר שטויות בסעודה הזאת, את השטויות תשמור למחר בבוקר. כשהשאלה המרכזית ששואלים בפסח בבוקר זה, מתי גמרתם? מתי סיימתם? כן, זה המנהג לשאול מתי סיימתם. אבל, אז אם כן, מרימים את הכוס, ותוך כדי אמירת ההלל, יש כאלה שמרימים את הכוס, יש כאלה שמחכים עד הברכה. אבל אומרים, מתחילים כאן, הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, שם השם מבורך, מתיו עד עולם, בצאת ישראל ממצרים, שתי הפסקאות הראשונות של ההלל. ומפסיקים. ואומרים, את הברכה הזאת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר גאה לנו וגאל את אבותינו ממצרים והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור, כן השם אלוהינו יגיענו למועדים ורגלים אחרים וכו'. ברוך אתה השם גאל ישראל. ואז שותים את הכוס השנייה. איך שותים אותה?
לסיבה. מברכים עליה? לא. יש שמברכים, יש שלא מברכים. בסדר? אז יש שני מנהגים, זה לא נכון שזה ספרדים ואשכנזים, יש ספרדים שמברכים, יש אפילו תימנים שמברכים, יש הרוב, רוב הספרדים לא מברכים, אבל למשל אני, אף על פי שאני ספרדי, בכל זאת אני מברך על הכוס השנייה. עניין של מנהגים שונים, ובכל מקרה, בין שמברכים, בין שלא מברכים, לא לשכוח את ההסבה. כן? אז זה אפשר כבר להזהיר את האנשים, כיוון שזה לא באמצע הקידוש, להגיד, אל תשכחו להסב, ברוך אתה שמוכר לפרי הגפן, ואז אחרי הכוס השנייה, מפנים את ההגדות. מה? כן. אפשר, רק לגבי ההגדה עצמה, צריך גם חלק מזה להגיד. להגיד? אפשר לעשות סבב, אפשר שכולם יגידו ביחד, וכולי. אפשר ש... מה? זה טוב שיגידו, אבל אפשר גם להתכוון. כן, שומע כעונה. אבל נוהגים, יש כאן סבב, זה כולל נשים אגב, גם הם יכולות. אבל כדאי שזה מישהו שיודע לקרוא. הרבה פעמים אנשים ככה, במיוחד בחוץ לארץ, לא מבינים עברית, זה לא, לא נוח. כן. כן, נשים חייבות. בכל המצוות של הסדר, נשים חייבות כמו הגברים. כן, זה סדר משולב, יש פקודה מיוחדת לזה. כן. מה? מה? כן. עכשיו, יש כאלה שמתחילים רק מברוך. כן? כלומר, יש כאלה שלא אומרים את שתי הפסקאות הראשונות של הלל עם הכוס, ויש שכן, בכל מקרה לגבי ברוך אתה השם, זה כל זה עם הכוס ביד. בסדר? נשים מסבות. עכשיו, אם הם לא יסבו, זה כבר שאלה מה קורה בדיעבד. בסדר? אצל הספרדים חייבות בכל מקרה להסב. עכשיו, ואז גמרנו עם הכוס השנייה. עכשיו, חבר'ה, רעבים. רוצים לאכול. אז מה שעושים, מסלקים את האגדות מהשולחן. אפשר להשאיר קצת פה ושם, אבל בעיקרון, זה הזמן שהולכים לאכול. בשביל לאכול, מה צריך לעשות? ליטול ידיים. עכשיו, איך נוטלים ידיים? יש שתי אפשרויות. או לעשות פקק במטבח, או שמישהו, דרך חירות, בא ונוטל ידיים לכולם, כערה, מגבת, כלי. אפשר לעשות שניים כאלה, בגלל שהרבה פעמים זה מאוד לא נוח, המבנה של הסלון בליל הסדר, יש הרבה אורחים, אז לא תמיד יש מקום. וגם מי שנוטל את הידיים, נוטלים לו. לא צריך לסירוגין. מה? אפשר גם לעשות זה ככה, אבל בשביל מה לקום כולם? למה? זה לא חירות, כן, זה לא... ספסנישט כזה, זה נחמד כזה. זה דרך חירות. אומר לך, מה? אני אסחוב את זה. מישהו עושה לי את זה. כן, מה? זה מנהג טוב. זה מנהג טוב. נותנים ידיים ועוברים למצה. נכון? עכשיו, איך עושים עם המצות? זה כאן מתחילה הלוגיסטיקה המסובכת. יש לבעל הבית שלוש מצות. עכשיו, נגיד, שתיים שלמות, נגיד שהן שלמות. מה? נגיד עם ברכה, מה, לפני לחם? הרי זה לחם. ודאי, עם ברכה, כמובן. עכשיו, מה? כן, זה היה הראשון. עכשיו זה עם ברכה, זה עם ברכה. אז לוקחים את המצות, שתיים שלמות, אחת חצויה, ובא לבית, עכשיו, יש שאלה ככה, לחם, שמים במלח או לא שמים במלח? כי זה צריך להיות טעם מצה, אם אתה שם מלח, טעם של מצה. אז אחינו האשכנזים נוהגים שאת המצה לא טובלים במלח. אחינו הספרדים נוהגים שאת המצה טובלים במלח. בסדר? מה? תלוי. תלוי. תלוי גם אם זה מצה רכה, למשל. מה אני שמים מלח בעיסה? בעיסה כבר... לא, זה לא יכול להיות. אסור. לא, אבל תוך כדי... בלישה שמים מלח? זה תמוע מאוד. זה לכאורה אסור. כן? אני מוכן לברר. על פניו זה נראה לי תמוע. כי זה גורם להחמצה. אנחנו יש מלחים מהדם. מה? לנו יש בדם מלחים.
מלאכים כבני אדם. עכשיו, עכשיו, עכשיו יש, במצע, אם כן, יש לנו שתיים שלמות, אחת חתוכה, כי זה לחם עוני. מה זה עוני? דרכו של עני בפרוסה, שהוא לא לוקח לחם שלם. ואז תזכרו דבר אחד, שצריך לאכול בהסיבה. בהסיבה, אבל אנשים לא מדברים, אסור לדבר. אז צריך מראש להזהיר, תזכרו לאכול בהסיבה, כי אם לא תצטרכו לאכול עוד פעם את הכזית בהסיבה. ובעל הבית מברך שתי ברכות. הראשונה, המוציא לחם מן הארץ. השנייה, אשר קידשנו מסותיו וציוונו על אכילת מצה. הרב עובדיה יוסף אומר שכשמגיעים לברכה השנייה, מניחים את השלישית. ואז מברכים, אשר קידשנו מסותיו וציוונו על אכילת מצה. ואז מתחיל דבר מאוד מאוד מסובך. בעל הבית הרי לוקח לעצמו כזית או שני כזית לפי דת מרן. במרן השולחן ערוך כתב שבעל הבית לוקח שניים. עכשיו יש פה בעיה אחת, הוא צריך לאכול בהסיבה, וצריך גם לצריך לחלק לאחרים. אז הם ימתינו שהוא יגמור את הכזית שלו, ויסתכלו ככה עד שהוא יגמור. אפשר, אלא מה, הוא מתחיל בהסיבה ומתחיל לחלק לכולם, כל אחד מקבל כזית או שניים. תלוי לפי המנהגים. בכל מקרה, דת רבי יוסף קארו, זה שכל אחד לוקח שני כזית, זה נכון רק אם לוקחים מן המצה שבקערה. אבל כיוון שהרבה פעמים אין מספיק כזית לכולם, אנשים משלימים ממצות שנמצאות על השולחן. והמצה שנמצאת על השולחן אין שום עניין שיש שני כזית. בסדר? אז כזית אחד זה מספיק. מי שרוצה להחמיר שיקח שני כזית, מה זה שני כזית? שני שליש של מצה, ולא יגזים מעבר לזה. כן? כי אחר כך הוא לא יוכל לחבל את המאכלים של אמא. מה? כן, אבל זה הזמן הזה הוא מינימלי. הרי שלוש דקות זה מספיק בשביל לאכול מצה, לא? כן. לא צריך להיחנק. אפשר גם לשאור מתשע דקות, שאור עשר דקות. על כל פנים צריך לאכול כזית ולא להיחנק. יש מצווה לא להיחנק. כן, בבקשה. בעיקרון כן. הרי זה מה שאתה עושה בליל שבת. אבל היום אין לנו מצות כאלה ענקיות, ויש הרבה פעמים הרבה אנשים. אז מה שעושים, לוקחים קצת, נותנים מהמרכזית, ומשלימים מהמצות שנמצאות כבר מונחות על השולחן. לא, אין בעיה לדבר, אבל צריך לאכול בהסיבה את המצה. Okay? בהסיבה. וכאשר אדם גמר, עוברים למרור. כן. השאלה מה זה שני כזית? אם שני כזית זה מה שהשתגעו בדור האחרון שהחליטו שכל זית זה מצה שלמה, אני לא מבין איך אפשר בכלל לחשוב שזית זה בגודל כזה, אז אתה צודק. אבל אם הזית זה בערך כזה, נגיד זה כזית, אז אפשר, בסדר? עכשיו, אם אתה לוקח בכלל מצות יד, יש מצות יד גדולות שעושים. כן? פעם מצאת יד, פעם עשו מצאת יד מאוד גדולות. היום לא, אני חיפשתי, אבל לא עושים כאלה כבר. אבל אתה יכול לקחת הרבה מצאת על הקערה, זה גם בסדר. לא חייב דווקא שלוש, אומרים שלוש מצאת. אפשר גם 20 מצאת, מה קרה? זה בסדר. ודאי, כמה שהוא... יש לך מה? כן, יש עניין בזה. עכשיו, יש הרבה קושיות על מרן בזה, זה קצת תמוע הדברים של מרן. אבל חוששים לו. זה אותו... כן, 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 ודאי, ודאי. כן. כן, אחת מכל אחת, כן, נכון. עכשיו, עוברים למרור. במרור, אז מחלק בעל הבית לכל אחד מהכזית של מרור, וטובלים את המרור בתוך חרוסת. חרוסת, ומנערים אותו. למה? כי רוצים להרגיש את המרירות. אם אתה שם את החרוסת, זה הורג את המרירות. אז לוקחים בתוך חרוסת, מנערים, מברכים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. בסדר? ואוכלים כזית. כמובן, לא... בהסיבה. הרי זה בא להזכיר את מרירות השיעבוד. איזה דרך חירות יש כאן? אי אפשר, צריך להחליט. או שיעבוד או חירות.
ו... מה? זה, יש לזה כמה טעמים, כדי להפיג את המרירות. קצת. כי המרירות של המרור היא נוראה. אתה יודע, חסה כמה שזה מר? כן. עכשיו, יש שאלה באמת, איך יכול להיות שקוראים לזה מרור? זה לא מר, נכון? האמת היא שאם קוטפים את את החסה מאוחר, משאירים אותה הרבה זמן באדמה, היא מרה. זה הסיבה שקוראים לזה מרור. אז יש כאלה שהמציאו שצריך דווקא לאכול מצה שנשארה הרבה זמן באדמה. לא היה ולא נברא, אפשר לקחת חסה רגילה, זה בסדר גמור. בסדר? יש בכלל, מאיפה זה מופיע הרעיון הזה? זה מופיע בחזון איש בחידושיו לפסחים. הבעיה היא שבזמן החזון איש לא עשו את זה. רק אחרי מותו. למה? כי בעצם מה שקרה זה שאנשים ראו את זה בחידושים רק אחרי פטירתו. הוא לא התכוון את זה לפסוק את זה להלכה. שלום הרב, רב ושמואל נחלקו מהי הגנות שמתחילים בה בפסח. רב, עבודה זרה, ושמואל, עבדות. מה שורש המחלוקת ביניהם? כן, זה מה שדיברנו על זה שישנן שתי אגדות. אגדה שמדברת על הגנות כעבדות, ואגדה שמדברת על הגנות עבודה זרה. זאת אומרת, השאלה אם המאורע שאנחנו מציינים בליל הסדר הוא מאורע לאומי או מאורע דתי. נכון? מה בעצם עושים? עבדים היינו, זה מאורע לאומי. עבדים, מתחילה עבודה עבודה זרה, זה מאורע דתי. ואז הכל ביחד. זה עושה דל, דל, דתי, לאומי. בסדר? האמת היא זה גם מאורע אוניברסלי ויקומי. זה דלאי. דלאי למה? דתי, לאומי, אוניברסלי, יקומי. כן. עכשיו... מה? זה כל בני אדם או כל הבריאה? בסדר? אז יש גם וגם. תלוי בזה מדרגה אתה נמצא. טוב. מה? נוהגים החסה הרומית. היא החסה המצויה בישראל, המאורכת הזאת. לא יודע, לא מכיר את... העגולה לא, העגולה לא. זה הזאת. בסדר? עכשיו יש, אמרתי, האולשין. זה המנהג של יהודי הולנד, בעקבות רשי, שזה האולשין, האנדיבים. יש איזה עשב שנהוג אצל יהודי חלב, הם אומרים שזה אחר חבינה שמוזכר במשנה. לגבי, יש מסורת אצל חלק מהאשכנזים שזה החזרת, התמחה, כן? שזה קשה לומר שזה באמת המרור, אבל יש מנהגים כך. קשה גם לאכול מזה כזית. יש כאלה שמערבים. כן, חסה עם חרן, והשאלה אם זה בסדר. כי אתה מערב חריף עם מר. טוב. כן, זה באמת טעים. יש שמים חרן על המועדם כזה, מועדם עם סלק על גבי הגפילטה פיש. כן, זה סטייל כזה. טוב. מה קורה? לא עובד? בסדר? טוב. לגבי, עכשיו ממשיכים עם הקורך. מה זה הקורך? יש מחלוקת בתלמוד בין הלל לבין החכמים, איך צריך לאכול את המצה ואת המרור. דת החכמים צריך לאכול מצה לבד, מרור לבד. דת הלל שצריך לאכול מצה ומרור ביחד. מה עם זה שאין טעם מרור? להלל לא אכפת. לכן מה שעושים כדי לצאת ידי חובתו של דת הלל, לוקחים כזית של מצה, לוקחים כזית של מרור, שמים בוכתה של חרוסת, כאן אין בעיה, כמה שרוצים, ואומרים זכר למקדש כהלל, ואוכלים איך? בהסיבה כמובן, כיוון שיש פה מצה. מה עם זה שמרור? לא נורא, חירות יותר חשובה מעבדות. בסדר? ואז אוכלים את הקורך, כזית מרור, כזית מצה, בוכתה של חרוסת. בסדר? גמרנו עם זה. אפשר להביא את כל המאכלים של החג, מביאים את הצלחות, ובעלת הבית מבסוטה שכל אחד מקבל, אוכלים בכיף, מספרים כל החידושים ששמעתם במכון מאיר, אבל לא לאכול יותר מדי, שיהיה כוח לאכול את האפיקומן בסוף. בסדר? אחרי האפיקומן אסור לאכול שום דבר. אז תוכל, מה? כן, הקורך אוכל, כי יש מצה. עכשיו, לגבי הסעודה, הסעודה היא זכר לקורבן חגיגה. קורבן חגיגה, אנחנו גם כן לא אוכלים אותו, בזמן שבית המקדש קיים, אנחנו מברכים גם על אכילת קורבן פסח וגם על אכילת הזבח, אוכלים שני קורבנות בליל הסדר, אבל כאן אין לנו אפשרות, אז הסעודה צריך לכוון שזה מכוון כנגד קורבן חגיגה.
ואז מתחילים לשאול אותך, נו, מתי תעשה משהו רציני מהחיים שלך? למה אתה לא מתחתן? ותראה, האח שלך כבר גמר את התואר השני, וכו' וכו'. ועוברים בשקט את זה, גומרים את האוכל, מגיעים אל האפיקומן. האפיקומן מתחיל מסע ומתן מביך עם הגנב, שאומרים לו, כמה אתה, מה אתה רוצה בדיוק, מה אופנוע, אין לנו כסף וזה. ובסוף קונים לו דיסק של שירים של מכון מאיר. זאת, זה מה שנותנים לו. זה מאוד לא חינוכי כל הסיפור הזה, אבל קשה מאוד להתגבר על זה. ואוכלים כזית אפיקומן. איך אוכלים את הכזית אפיקומן? בהסבה כמובן. ואם אין מספיק בחתיכה המפורפרת שהילד הביא מתחת למזרון, הוא להגיד אפילו לא מצא, בכל מקרה משלימים ממצות שמורות שנמצאות על השולחן, אוכלים בהסבה כזית. יש מנהג אמונה תפלה שמצויה אצל נשים, ספרדיות במיוחד, ששומרים חתיכה מהדבר הזה, שמים בתוך הארנק או בתוך התיק, כי זה מציל מתביעה. עכשיו, אין לי, מה? זיווג זה נותן, לא יודע, אני לא נגד, רק דבר אחד, זה לא פותר מלאכול את הכזית. צריך לאכול את הכזית, אחר כך אתה רוצה לשמור עוד חתיכה, בבקשה תשמור. כן? למרות שאני לא מבין בכלל איך זה עובד, אבל ככה זה, כן, מה? כן, כל פעם שיש מצווה לאכול כזית, זה כזית של שמורה. כן, עכשיו, אחרי האפיקומן אסור לאכול, אסור לשתות. גם אחרי הסדר. כן. כן, בוודאי. כזית, כי אין אכילה פחות מכזית. עכשיו, מותר לשתות מים. מים. קפה מאוד לא רצוי. סודה, כן. דבר כי אין לו טעם. צריך לשמור את טעם האפיקומן בפה. כמו שכשהיו גומרים את קורבן הפסח, היו הולכים לשאול כשהאצלי נשאר לך בפה. כן? יש אומרים שמותר לצחצח שיניים, אני ממליץ לא לצחצח, או על כל פנים בלי משחה. בלי משחה, כי יש עניין לשמור את הטעם, אבל תשתו הרבה מים, כי אחרי בשר צלוי של הקורבן, אדם צמא. אבל כיוון שאין לנו קורבן היום, אז זה לא נורא. כן, גם כל היין ככה, אתה ככה, זה. טוב. ואז מה שעושים, מביאים את הבקבוקים. שמרנו מחצית מכמות הבקבוקים בצד. זה בסדר. עכשיו, לוקחים את ה... מביאים את היין וממלאים את הכוס השלישית. האם צריך לחסות את המצות? אין יותר מצות, גמרנו. כן, אז ממלאים את הכוס השלישית. לברך עליה ברכת המזון. עכשיו יש פה בעיה עם ברכת המזון. מה? לא, לא צריך לעשות שום דבר, הכל בסדר. כבר הם קיבלו את חלקן, הם נאכלו, הם מבסוטות, גם אם לא הכל נאכל. עכשיו, מה שקורה, עם ברכת המזון יש בעיה. אם כל אחד יתחיל ברכת המזון, יש כאלה שזה לוקח להם רבע שעה לקרוא ברכת המזון, יש כאלה שלא יודעים לקרוא, יש כאלה שיגידו, מאיזה מעצבן את כולם, אנשים עייפים, כבר רוצים לגמור. מה שעושים, כמנהג הגמרא. אחד אומר ברכת המזון בכל רם, וכולם עונים אמן על כל ברכה. ברוך הוא ברוך שמו כמובן, ואמן על כל ברכה וברכה, כל ארבעת הברכות של ברכת המזון, אבל מתכוונים להקשיב, ולא לדבר באמצע, להגיד, מה עם המנה האחרונה? משהו כזה. לא, לא אומרים כלום, במיוחד שהמנה האחרונה כבר נאכלה, כי אסור היה, אסור אחרי האפיקומן. שותקים, אפשר אפילו לעשות סימן עם איזה דגלון קטן, אמן, כן? ואז אפשר ככה לעשות את ברכת המזון בכיף, אפשר לשיר ביחד ברכת המזון, זה גם בסדר. אבל לא שכל אחד כן? זה ברובה מטרת מלך, לא ישכוח יעלה ויבוא, ואם זה שבת אז רצה. ומסיימים את ברכת המזון ושותים את הכוס השלישית. האם מברכים עליה? כן, כולם מברכים על כוס שלישית. על הכוס השלישית זה אחרי ברכת המזון. אבל איך צריך לשתות אותה? בהסבה כמובן. לא לשכוח בהסבה, כי אם מישהו שוכח בהסבה, צריך עוד פעם למלא את הכוס ולשתות. כוס שלישית. מה עושים אחרי שגמרנו לשתות את הכוס השלישית? ממלאים את הכוס הרביעית. למה?
כי הולכים להגיד עליה את ההלל. מה זה ההלל? השלמת ההלל. עכשיו ההלל הזה הוא ענק. זה הלל גדול פי שלוש מהלל הרגיל. כי מסיימים את החלק של ההלל שלו אמרנו, אומרים בו נשמת, אומרים הלל הגדול, כן, ה-26 כאילו עולם חסדו, ונשמת כל חי. לגבי הברכה, האם אומרים משתבח או לא אומרים משתבח, זה תלוי במנהגים. יש נוהגים גם לשתות כוס חמישית, אבל זה לא נסבך אתכם עם זה. ומסיימים את ההלל ושותים את הכוס הרביעית. האם מברכים עליה? יש כאלה ויש כאלה. אבל העיקר לשתות אותה בהסבה. גמרנו את זה, אומרים ברכה אחרונה על הגפן ועל פירי הגפן ועל תנובת השדה וכו'. כולם צריכים להגיד את ההלל. כן, כל אחד אומר את ההלל. אז מה, מישהו פטור מלהלל את הקדוש ברוך הוא? לא, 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 לא. זה כולם ביחד. ביחד. אפשר שאחד יגביה את הכל יותר מכולם ויסחוב, ויסחוף את הציבור יחד איתו. זה קשה כי זה הזמן שכולם זה, ובדיוק יש איזה ילד שרוצה שיחליפו לו חיתול וכל מיני דברים כאלה. אז זה צריך סבלנות. כן, מה? עד מתי אסור לאכול אחרי אפיקומן? עד שנרדמים. עד שנרדמים. עכשיו, רגע, מה? באופן תיאורטי, לא, לא, עד הבוקר. עד הבוקר. אבל אם נרדמת, ואתה קם באמצע הלילה, אתה יכול לשתות או לאכול משהו כזה. עכשיו, כן. עד מתי צריך לאכול את האפיקומן? נוהגים שעד חצות. מה זה חצות? עכשיו זה בערך רבע לאחד, לא? משהו כזה. כן, מה? 20 לאחד, בערך. אבל יש אומרים שגם אפשר אחר כך, זה לא סוף העולם אם לא הספקת, אבל לכתחילה להשתדל. הלל אפשר אחר כך, ברכת המזון, הלל, כמו שני הכוסות. עכשיו, שכחתי להגיד משהו חשוב, כשממלאים את הכוס השלישית, זו של הרביעית, סליחה, של ההלל, פותחים את הדלת ואומרים ברוך הבא. למי? אליהו הנביא. לכן יש כאלה שממלאים כאן את הכוס של אליהו הנביא, ואומרים כל הכללות האפשריות נגד אומות העולם, שפוך המתך אל הגויים אשר לא ידעוך, והממלכות אשר שמך לא קראו, כי אכל את יעקב ונביאו ושמעו. יש כל מיני תוספות של פסוקים, יש כאלה שמוסיפים הרבה פסוקים, מעט פסוקים, על כל פנים, יש פה דרישה מהקדוש ברוך הוא לנקום את נקמתנו מן האומות. כמובן, מדובר על הצד השלילי של הגויים, לא הצד החיובי של הגויים, הצד החיובי של הגויים, אנחנו דווקא אוהבים, וזה בשביל זה יש חג הסוכות, שבו אנחנו מצרפים את אומות העולם. יש כאלה שזה נורא מפריע להם. טומי לפיד הוא היה אומר שפוך חמתך אל הגויים בלי בעיות. טוב, הוא אומר את כל ההגדה אגב. אחרי שגם, כן, בתחילת ההלל, מיד אחרי ברכת המזון, אחרי הכוס השלישית, פותחים את הדלת. ואז מוזגים את הרביעית. ואומרים שפוך חמתך אל הגויים. עכשיו, אחרי שאמרנו את הפסוקים האלה, לפני שמתחילים את ההלל, סוגרים את הדלת, כי קר. כן, ברור. גמרנו את ההלל, גמרנו את הברכה הרביעית, כן? זה תלוי, יש נוהגים שכן, יש נוהגים שלא. אני מברך, זה המנהג שלי, אבל בסדר, לא כולם צריכים לעשות מנהג שלי. יש המנהג שלך גם. טוב, מה? אין מצות, נגמר. בכלל, שכחתי להגיד, מחזירים את היין וגם את האגדות. הרי האגדות עמדו בצד כל זמן הסעודה. עכשיו מחלקים אותן בחזרה. בסדר? כן, כן, ודאי, ודאי, ודאי. יש דבר כזה שמישהו נהג לאכול צליק? יש, יש דבר כזה, אצל התימנים. כן, כן. עכשיו, כן, מה? לא, מה שצלוי לא עושים. כן, עכשיו, אחרי הכוס הרביעית, ברכה האחרונה, אז מי שבאמת עייף או רוצה לפנות וזה, הוא משוחרר. אבל יש הנרצה. הנרצה זה כל השירים, כן, חסל סידור פסח, וכילו נאה, וחד גדיה, וחד אלוהינו, חד מי יודע, וכולי. וגם יש נוהגים לקרוא את כל שיר השירים כולו. ואז צריך לספר ביציאת מצרים כל הלילה עד שנרדם. כן. בסדר? משות קפה לפני. אז יש מלא שמקילים בזה. אני לא יכול להגיד שאסור, אבל לא כל כך עצור. כל מקרה, נרדמים מתוך סיפור יציאת מצרים.
בסדר? ולמחרת בבוקר התפילה יותר מאוחרת בדרך כלל ברוב בתי הכנסת, וכאמור, לא לשכוח לשאול מתי סיימתם. טוב, אז שיהיה חג שמח, חבר'ה.